האומנויות מאפשרות לעבוד על תכנים בצורה שהרבה פעמים המילים לא מאפשרות. מטופלת, חולת סרטן שד, ואומרת לי שבזכות הטיפול הזה היא הצליחה להבין מה היא הרגישה. העבודה על הנפש דרך הגוף היא מאוד מאוד איטית, היא עשויה להיות גם מפחידה, אבל כשהקצב הוא נכון והמטפל מאוד מותאם למטופל, אז ניתן לראות שינויים מאוד גדולים. אני זוכרת מטופלת שלי שדרך האומנות יכלה להתבונן על חוויות האלימות שהיא חיה תחתן בתוך הבית, חוויות של אימה, והיא יכלה להתקרב אליהן, להתבונן אליהן, פחות לפחד מהן. בית ספר שלנו מיוחד בזה שיש לנו את כל מגמות הטיפול באומנויות. מוזיקה, תנועה ומחול, דרמה, פסיכודרמה ואומנות פלסטית. בעצם יוצאים קצת מהבועה, כל אחד מהבועה המקצועית שלו, ומתבוננים באומנויות האחרות ומוצאים שיש הרבה קשר בינינו. וזה מביא אותנו למחקרים משותפים. שאנחנו עוסקים בהם, זה מרחיב את הידע וטיפול באומנויות. במגמת טיפול באמצעות דרמה ניתן ללמוד תואר שני בפסיכודרמה או בדרמה תרפיה. שתי השיטות מבוססות על משחקיות, על יצירתיות, על ספונטניות ועל משחק תפקידים בתור מרחב שהוא מרחב דרמטי, הוא מרחב של כאילו שהוא מאפשר בעצם למטופל לעבוד על תכנים מהעבר, מההווה וגם מהעתיד בכאן ועכשיו. תרפיית מוזיקה מיועדת לאנשים שבדרך כלל הטיפול המילולי אולי עשוי להיות או עלול להיות פחות מתאים להם מכל מיני סיבות. הרבה פעמים המוזיקה היא שפת הרגש ומאפשרת להגיע לכל מיני מקומות שהדיבור לפעמים, שהמילים קצרה ידה מלהושיע. המגמה לטיפול בתנועה ומחול, הכלי המרכזי בה הוא הגוף והתנועה, במטרה להביא לאינטגרציה של גוף ונפש, לשיכוך של סימפטומים של מטופלים ולעלייה במודעות הרגשית. ההזמנה של המטפל לתנועה מאפשרת למטופל להיפגש עם תכנים לא ורבליים, לא מודעים, תכנים שהוא נושא איתם בגוף ומראשית החיים. דרך התנועה מתחיל תהליך של סימבוליזציה של חוויות נפשיות. טיפול באומנות חוותית זה מדיום שמיועד לאנשים שהמילים פחות נגישות להם. בעזרת אומנות אתה יכול לבטא את עצמך, להגיע לעומקים של הנפש, ומשהו שבלי האומנות קשה יותר לעשות. האומנות מזרזת את התהליכים, ממש ממש מאיצה אותם, היא נותנת אפשרות לגשת למקומות שבאופן מודע או דרך המילים הם הרבה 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 פחות נגישים. חברה חרדית מאוד מקבלת תרומה מהטיפול באומנות, כי זה פחות מאיים עליהם מאשר ללכת לפסיכולוג למשל, או לעובד סוציאלי בשביל לקבל טיפול. התיווך של האומנות מאפשרת שפה ותקשורת שהיא מעבר למה שניתן לומר במילים.